ויירלס, המילה האחרונה בתחום ההגברה האישית, מערכת אלחוטית. חדשנות פוגשת עיצוב, עוצמה ונוחות. עם הערכה האלחוטית אפשר לנוע בקלות, מבלי לשאת על המותניים רמקול מכביד וליהנות מעוצמה מסיבית ואפשרות שימוש לשני דוברים בו זמנית. זהו מוצר הדגל של חברת טאקסטאר בתחום חגורות ההגברה. ויירלס, החופש לדבר מול קהל. אביזרים נוספים מתנה, מיקרופון צוואר בשווי 90 ש"ח, תיק ערכה מרופד בשווי 30 ש"ח. אם התעניינתם במוצר זה, אולי תתעניינו גם במיקרופון החש פלסטלינה, מיקרופון מיני ידני, מיקרופון בצבע אור, TMRG, טיפות נגד שרידות.